סמוראי נמצא מת בחורשת במבוק שקטה. אחד אחרי השני, העדים הידועים היחידים לפשע מספרים את הגרסאות שלהם לאירועים שהתרחשו. אך כשכל אחד מהם מספר את סיפורו, מתברר שכל אחת מהעדויות היא הגיונית, אך כולן שונות זו מזו. ומדבריו של כל אחד מהעדים עולה שהוא מעורב באירוע. זהו הרעיון שעליו מבוסס בחורשה, סיפור קצר שפורסם בתחילת שנות ה-20 של המאה ה-20 על ידי הסופר היפני אקוטאגאווה ריאנוסוקה. למרות שאנשים רבים מכירים את הסיפור הזה של פרספקטיבות מנוגדות בשם שונה, ראשומון. ב-1950, הבמאי היפני אקירה קורוסאווה שילב שני סיפורים של אקוטאגאווה לסרט אחד. הסרט הזה הציג לעולם מטאפורה תרבותית ששינתה את ההבנה שלנו לגבי האמת, הצדק והזיכרון האנושי. אפקט הרשומון מתאר מצב שבו אנשים מוסרים גרסאות שונות מאוד, אך הגיוניות של אותו אירוע. לעתים קרובות משתמשים באפקט הרשומון כדי להדגיש את חוסר האמינות של עדי ראייה, והוא בדרך כלל מתרחש במסגרת שני תנאים ספציפיים. התנאי הראשון, אין הוכחה שיכולה לאמת את מה שקרה באמת. והשני, יש לחץ לסגור את המקרה, הרבה פעמים מצד דמות סמכותית שמנסה לגלות את האמת במלואה. אבל אפקט הרשומון חותר תחת הרעיון של אמת אובייקטיבית אחת. במקורות הראשוניים, אקוטאגאווה וקורוסאווה השתמשו בכלי המדיה שלהם כדי לתת לכל דמות עדות עם משקל שווה לאחרות, וכך להפוך כל עד למספר לא אמין. ללא רמזים על האדם שמספר את הסיפור הכי מדויק, הקהל לא יכול לדעת למי להאמין. במקום זאת, בכל עדות יש גרעין של אמת, והקהל מטיל ספק בהשערות שלהם כשהם מנחשים מי סיים את חיי הסמוראי. אנשים מסוימים יכולים להרגיש תסכול בגלל שהעלילה חותרת תחת הציפיות המקובלות לגבי אופן הסיום של תעלומות. אבל על ידי סירוב לספק תשובה ברורה, שני האומנים המחישו את הסיבוך והמורכבות של האמת והזיכרון האנושי. מדעני מוח גילו שכשאנחנו יוצרים זיכרון, הפרשנות שלנו של מידע ויזואלי מושפעת על ידי החוויות הקודמות שלנו והטיות פנימיות. כמה מההטיות ייחודיות לאנשים מסוימים, אבל אחרות הן יותר כלליות. לדוגמה, הטיה אגוצנטרית יכולה להשפיע על אנשים לעצב באופן לא מודע את הזיכרונות שלהם בדרכים שמאירות באופן חיובי את הפעולות שלהם. אפילו אם היינו מסוגלים לקודד זיכרון במדויק, היזכרות בו משלבת מידע חדש שמשנה את הזיכרון. וכשאנחנו נזכרים באירוע בשלב מאוחר יותר, בדרך כלל אנחנו זוכרים את הזיכרון המשודרג במקום את החוויה המקורית. המשמעות של התופעות הפסיכולוגיות הבסיסיות האלו היא שאפקט הרשומון יכול להופיע בכל מקום. בביולוגיה, מדענים שמתחילים מאותו מערך נתונים ופועלים באותן שיטות ניתוח, מפרסמים לעתים קרובות תוצאות שונות. אנתרופולוגים מתמודדים באופן קבוע עם ההשפעה של רקע אישי על התפיסה של החוקר. במקרה מפורסם אחד, שני אנתרופולוגים ביקרו בכפר המקסיקני טפוסלן. החוקר הראשון תיאר את התושבים בעיירה כשמחים ומסופקים, בעוד שהשני זכר תושבים פרנואידים וממורמרים. ובלי קשר למומחים, אפקט הרשומון יכול גם להשפיע על הציבור הרחב, בעיקר כשזה מגיע לתפיסה של אירועים עולמיים מורכבים. לדוגמה, אחרי פסגת הביטחון ב-2015 בין ארצות הברית למנהיגי המדינות הערביות, הדיווחים בתקשורת על הפסגה היו מגוונים מאוד. כמה טענו שהיא עברה באופן חלק, ועוד אחרים קראו לה כישלון מוחלט. זה מפתה להתמקד בסיבות לתפיסות המנוגדות שלנו, אבל אולי השאלה החשובה יותר שאפקט הרשומון מעלה היא, מהי בעצם האמת? האם יש מצבים שהאמת האובייקטיבית לא קיימת? מה גרסאות שונות של אותו אירוע יכולות להגיד לנו על הזמן, על המקום ועל האנשים המעורבים? ואיך אנחנו יכולים לקבל החלטות קבוצתיות אם כולנו עובדים עם מידע שונה, רקעים והטיות? כמו רוב השאלות, גם לשאלות אלו אין תשובה חד משמעית. אבל החשיבות המתמשכת של הסיפור של אקוטאגאווה מציעה שאולי יש ערך בהכרה בריבוי משמעויות. המשיכו לתת למוח שלכם חומר למחשבה בזמן שאתם לומדים כיצד הוא פועל. הירשמו לערוץ שלנו או צפו בסרטונים האלה. המוח שלכם יודע לכם.